דולת, דולת, יש כבר 8 בשעון? כמה שעה? יש 8 בשעון? אני מחכה, זה מה קוראים אותו תעריף לילה, לא רוצה להתקשר. יש? 0, 5, 0, 8, 6, 3, 4, 1, 5, 2. לוחס. תעני כבר, חבל על השיחה. כן, שושנה. שלום, שלום וברכה. מדבר אבא. כן. בסדר, בסדר, לא שושנה, שושי, בסדר, מה אני יודע, שאת נולדת, דולת קרא לך שושנה, לא שושי, את רוצה שושי? כרסונך, באמת כרסונך. אני יודע, את כועסת בגלל משפחה של חתן כועסים אותי. אבל את צריכה להבין, אני בת שלי לא נותן בחינם. הם עושים כסף, הם צריכים לתת. אני הכי הרבה בגר. מוכן לתת, זה איך קוראים אותו? פיסוחים. וזה חוץ משאני נותן בת שלי. אני לא אתן לנצלו את המימות שלי. הם צריכים לשלם אותי. מי לוקח דובשניה שלי? מי? הם צריכים לשלם אותי. את יודעת שאת כפרה צרת בבון כמו עיניים שלי. כמו, איך קוראים אותו? האור בקצה המנורה. את לעזוב הכל בורח אבא ואמא. לא יפה. כיסד דרך ארץ. אבא, אמא, לא יפה. שושנה, מה קמסן? את לא שמה לב, לא רואה, אין עיניים. הם רוצים לנשל אבא שלך, לנשל אותו מכל נכסיו, אין עיניים, את לא רואה. ילכו בעזאזל כל כסף בעולם, אני משפחה, אני נותן. מי קונה לכם ברמן כל יום? מי קונה קופסת גמינה כל שבועיים? 4.80 לא כסף? את יודעת כפר שרת בבון? אנחנו עוד מלפני 12 שנה סיידנו בית, אני עדיין בחובות. אני לא יכול מרשה בעצמי. אין פול, לא יכול מרשה בעצמי. מנגה דולת, חילי דיוני גרי. כל הזמן נכנסת לי בדברים כמו רוח פרעשים. צריך עושה סדר. זה ששושנה רוצה לקחת מרוקאי לא דיברתי, אבל... הלו? דולת באמת תודה רבה. אני לא רוצה לדבר בת שלי, את לדחוף אף שלך, שושנה מנתקת. אני לב שלי כבר לא עומד בלחץ, טוב דולת, תתקשרי שושנה, תגידי אני בשביל לב הטוב שלי ובשביל שושנה שתיקח 20 שקל, תלך תקנה קצת עוגיות מלוכים אצל מוכתרם בשוק. תגיד לו חוד הדת שלך, תעשה הנחה קצת. שושנה פה שלי בלב. אני בשביל שושנה חוסה את הים.
מרוקאי.